לאן אנחנו הולכים, משה? אנחנו עכשיו מתחילים לעלות את העלייה למרגלות רכס פוריה, שם על פי המסורת קבור לא אחר מאשר התנא הגדול רבי מאיר בעל הנס. של לילוי נשמתו של רבי מאיר בעל הנס. הרי אני מדליק נר לכבוד התנא רבי מאיר בעל הנס, כדי שבזכותו יצילני הקדוש ברוך הוא מכל חולי ומכל צרה, ויצליחנו בכל מעשה ידינו, ונהיה בריאים ושנים ורעננים. אמן. ומה זה אלקה דה מאיר ענן? זה האלוקים של מאיר, מאיר בעל הנס, רבי מאיר בעל הנס יענן ביום קוראים. מה זאת אומרת האלוקים? זה רק שלו? לא. שהוא עשה על ידו ניסים. זאת אומרת שרבי מאיר בעל הנס היו על ידו כל מיני ניסים ונפלאות. אז זה כאילו שיש לו איזו התחברות מיוחדת. כן? זהו. עכשיו יש לי בקשה ממך בלי קשר למצלמה. כן. משה! יפה פה. אנחנו נמצאים על קברו של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, כן. מה יש לך להגיד? רבי מאיר בעל הנס היה... בקצרה, כן? רבי מאיר בעל הנס היה אחד מאותם חמישה רבנים שהוסמכו בצומת סומך. היום אנחנו בעצם ממשיכים אחרי כל אחד ואחד מהרבנים, מספרים את סיפורו. רבי מאיר היה היחיד מבין החמישה, ששימו לב, המוצא המשפחתי שלו לא מוזכר. יש לנו את רבי שמעון בר יוחאי, זאת אומרת שהוא הבן של יוחאי. יש לנו את רבי אלעזר בן שמוע, הבן של שמוע. רבי יוסי בן חלפתה, בן של חלפתה. רבי יהודה בר אילאי, הבן של אילאי. מה קורה עם רבי מאיר בעל הנס? שמשפחתו לא ידוע. ולכן אנחנו פחות יודעים עליו. אנחנו יודעים עליו במקורות שהיה אחד משני התלמידים הקרובים והמועדפים ביותר על רבי עקיבא. האחד, רבי שמעון בר יוחאי. השני, רבי מאיר. רבי מאיר, מכיוון שאנחנו לא יודעים עליו הרבה, יש הרבה מאוד מסורות או הרבה מאוד הקשרים במשנה ובתלמוד שמקשרים אותם אליו. יש שמקשרים אותו לרבי נהוראי, יש שמקשרים אותו לרבי חנניה, ולכן רב הנסתר על הגלוי. יש שם אומרים שהוא נקרא רבי מאיר, בעצם השם שלו מאיר, הכוונה שהוא מאיר תורה לחכמים גדולים. ואכן, בתקופתו של רבי עקיבא, הוא הוגדר דיין, הוא הוגדר ראש ישיבה, הוא הוגדר בשם החכם. לכן אחרי מרד בר כוכבא, בהמשך דור משה, כאשר הוא הוסמך לרבנות, אחד מהחמישה הרבנים, הוא מוגדר בסנהדרין דרושה כהחכם. יש המקשרים אותו כאותו אחד שלקח את רבי יהודה הנשיא, הנכד של רבן גמליאל שמעון השני, ולימד אותו. יש אומרים שמכיוון שהוא היה החכם והיה בן אדם הקרוב ביותר לרבי עקיבא, הוא זה שגם המשיך את הפרויקט הגדול שרבי עקיבא התחיל ולא סיים, וזה כתיבת המשנה. כתיבת המשנה היא בעצם כתיבת התורה שבעל פה.
רבי מאיר בעל הנס, יש הרבה מאוד ניסים והרבה מאוד חוכמה והרבה מאוד מסורות שיוצאים ממנו. על פי המסורת הוא קבור פה בטבריה למרגלות, רכס פוריה ומעל בית הכנסת היהודי. בדיוק מעל בית הכנסת היהודי שבחמת טבריה. אז זהו הקבר, אה? זה הקבר. במשך השנים נבנה פה מבנה גדול, כיפה אדירה. כיפה זו היא לא סתם כיפה, היא חושבת לאחת הכיפות הגדולות ביותר בארץ. המתחם הזה מחולק לשני חלקים. מתחם הקבר, אשר מחלק אחד זה עזרת גברים, והחלק השני עם החציצה זה עזרת נשים. נוהגים להגיע לפה מכל רחבי הארץ, במהלך כל השנה, ולא רק ביום ההילולה, ולהתפלל, אלה שלוש פעמים ביום, ולבקש בקשות. וזה בדרך כלל שמתפללים רבי מאיר, מפנים את הבקשות לבורא. גדולה הייתה גם כן אשתו ברוריה, שהייתה אחת התנאיות הגדולות בתורה, הגדולות שהוזכרו כאחת שהעלתה הרבה מאוד סוגיות, והרבה מאוד גבולות של נושא תורה, וידעה גם כן להעמיד דברים על דיוקם. הרבה מאוד אמרות, מסורות שנשארו למקום הזה, ואחד הקברים המבוקרים ביותר בארץ. יש לנו את הקבר של הרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא המבוקר ביותר. יש לנו עוד שני קברים שהם אולי בדרג השני, האחד זה פה, קברו של רבי מאיר בעל הנס, והקבר השני זה הקבר של הבבא סאלי בנתיבות. וגם לשם, במיוחד ביום ההילולה, יודעים באופן די ודאי שלמעלה מ-50,000 איש רק בהילולה מגיעים לבבא סאלי. גם לפה מגיעים במהלך כל השנה הרבה יותר מ-50,000 איש. עכשיו עצמו אותי בידיעות אחרונות, אתה רצה בשבוע אחר. מה אתה אומר? זה כתובת נגד העירה. אה, זה? זה מבטל העירה. קוראים לזה בחור. אוקיי. מבטל העירה בישה. אנחנו מברכים אנשים פה נגד העירה. בסדר, אני קפוץ אליך, ישראל. מהי הברכה? ברכה, מי שברך. אז אולי תברך אותי נגד העירה. אתה מצלם אותי ואני אברך אותך? אי אפשר. איך? אי אפשר. בן פורת יוסף, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד, שלמה, יברך את התלמיד הקשר, איך קוראים לך? יעקב בן עמי. יעקב בן אמא שלך? אסתר. בן אסתר, אשתך? אין לי. ילדים? מה? אם אין לך ברחמים? מה? תחתן? כי הזמן. בעזרת השם. כי הזמן. תוריד את הספמים ואת הזקנים, תתחיל להיות ילד יפה כמו שצריך. והקדוש ברוך הוא ישלח לך זיווג, תגיד אמן, יהודיה, כשרה ומוצא חכמה, עשירה ובתולה. אמן. יוסיף לך אושר, עושר, בריאות, בינה, ברכה, גבורה ועד טוב. יהיה רצון שיהיה לך חתימה טובה, שמור אותך מעין רע, מצרה וברכת, אליהו נביא את העשיר. יהיה רצון ונאמר. אמן. עכשיו תקיעה לכבודך, שתהיה בריא. אם לא תהיה בתולה לא טוב. תודה רבה לך. מה אתה מרגש? אתה טוב. ועוד משהו. גם לא בינתיים לפעמים היא טובה. אני מבקש להבין. אני מבקש לטוב. למה לך להוציא את זה? אני רוצה לדור. תראה, אם רק, אם שתי הנעליים, שתי הרעיון, כמחה, נדן שלך לצאת. ומה זה ה... אתה צודק במיליון אחוז. זה שאתה עולה חתנה. אתה לא רוצה אותה. תן לי דוגמה, הדוגמה הזו לא מתאימה לי. שיחזיר להם אותה. הם מחזירים בחייך, הם מגלגלים לעולם ב-100,000 דולר בשנה. לא יחליף לך נעל שעולה 300 שקל? יותר ממיליון שקל הם מגלגלים. אני לא צריך להחליף, אני רוצה להרגיש נוח בנעל. קנית גרביים?
ממנו. אבל למה לא קנית עכשיו ממנו גרביים? מה לא עושה בעיה? מה אתה צריך את הזבל האלה של הגרביים שקנית? לא, זה לא, אני לא מדבר עליה, יש לי בבית, קניתי. תודה רבה לך. אני לא, אני... תתברך. אני הולך לכיתן וכולי... עוד משהו.